היי, שמי אתי זילברברג, ואני עברתי את הקורס הראשון בעמיל, קורס לניהול ופיתוח למידה. הקורס למעשה הוא קורס מקיף ומכיל, הוא מכיל גם את החלק אחד של פיתוח הלמידה הקלאסי עם טכנולוגיות הלמידה, ובצד השני את הניהול, ניהול הלמידה, שביחד החיבור ביניהם הוא אופטימלי. הקורס היה מעולה, נתן לי כלים, כלים ממש פרקטיים לביצוע העבודה שלי בשטח. המרצים היו מדהימים, ליוו אותנו באמת מהרגע הראשון עד לשלב של הפרויקט וסיום הפרויקט, ואפילו אחרי, אנחנו נמצאים איתם בקשר עד עצם היום הזה, מתייעצים כשצריך. בנוסף לזה יש לנו קבוצת עמיתים שהיא בוואטסאפ של כל המשתתפים של הקורס, והיא קבוצה חיה ונושמת, אנחנו מתייעצים אחד עם השני עד היום. אני ממליצה בחום, באמת אחד הקורסים הטובים שעברתי, נתן לי את הכלים ואת כל המכלול, את כל החבילה, גם של הפיתוח הדרכה, גם של הניהול הדרכה, ויחד זה שילוב מנצח. ממליצה בחום.